אלא לומר לך דגים האלה מתחת למים. בבא מציעה בדף מ"ב, מסכת תענית בדף ח', אין ברכה שגויה אלא בסמוי מן העין, שנאמר ישלח אדוני לך את הברכה באסמך ובכל משלח ידיך. מה זה באסמך? דרשה הגמרא אסמך לשון סמוי, שמור. אתה רוצה להעשיר, אתה רוצה שיהיה ברכה בכסף שלך? יצפין, תצפין את זה, אל תפרסם לכולם, אל תוציא לאנשים את העיניים. הגמרא אומרת, אם בואי האדם שיסורים באים עליו ברכות תהיה עמוד א', איך משפש במעשיו? משפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה. תלה ולא מצא, וידוע שהם יסורי אהבה. עד שיגיע לאיסורי אהבה, אנחנו נופלים כבר בסקשן הראשון. שתראו סוף השנה, חודש אדר. אדר זה דגים מתחת לטבע, לא שומעים. רמז להסתר פנים שהקדוש ברוך הוא לא רואים אותו. מישהו ראה פעם את הקדוש ברוך הוא בתוך מגילת אסתר? אין, נעלם. לכן זה נקרא מגילת אסתר, צריך לגלות את האסתר, לחפש את הקדוש ברוך הוא. הוא נמצא שם. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הקדוש ברוך הוא אחד, הוא נמצא בתוך המגילה, מאחורי המגילה, בין השורות, בין המילים, בין התיבות. תחפש אותו. השכינה ברחה מהארמון שלה, בפשעיכם שולחה עמכם, אומר הזוהר פרשת ויקרא דף ח', זאת אימא שלכם, היא השכינה הקדושה שברחה בגלות מהארונות שלכם, ולעתיד לבוא היא תחזור בחזרה, ועכשיו מי שנמצא בגלות ומוצא אותה ומכניס אותה לבית, כמה טובה היא תזכור לו כשהיא תחזור לממלכה. מי שמכניס את השכינה לבית שלו שאין לה בית, גם ציפור מצא בית ודרור כן לה. מסכנה השכינה, אין לה בית, אין לה איפה להיות. מה זה שכינה? מציאות של הקדוש ברוך הוא בעולם, שהוא מחפש, אין לו בית, הבית שלו חרב, הבית שמם שועלים מלחובו. אז מה הקדוש ברוך הוא מחפש? בית של צדיקים, דף י"ז מסכת סוטה, איש ואישה זכו שכינה ביניהם, מכניסים את השכינה לתוך הבית שלהם, מכניסים את השכינה לתוך הלב שלך, ועשו לי מקדש שכנתי בתוכם. אז אם אתה משכין את השכינה לתוך הבית שלך, בתוך הלב שלך, כי יש שם צניעות, כי יש שם יראת שמיים, כי יש שם אהבת השם, כי לא מדברים רע על רבנים, כי לא מכניסים לשם פריצות, כי לא רואים דברים מכוערים באינטרנט בתוך הבית שלך, כי לא מכניסים שם עיתונים של כפירה ושנאה לדת, אלא מכניסים רק אהבת השם, ודבקות ויראת שמיים וייחוד השם, וכל הזמן המחשבה שלנו איך להיות עבדי השם יותר טובים. אז ממילא השכינה נכנסת לתוך הבית שלך, אתה צריך לשמוח. משנכנס אדר מרבים בשמחה, אדר זה סוף הגלות, בגלות אתה צריך להיות שמח. סוף הגלות, אבל איך אני אשמח? אנשים התחרפנו, השתגעו כבר, הגלות שיגעה אותם כבר. איך אני אשמח? תשמח שעכשיו השכינה עוד יותר מושפלת, יורדת עד עפר. כשהמצב הכי גרוע, אז תקומה עזרת לנו ואופננו למען חסדך. כמה פעמים אמרתי, הרבה חילונים יהיו בגן עדן והרבה חרדים יהיו בגיהנם. חילוני בגן עדן? לא, הוא לא היה חילוני, היה חרדי, רק היה נראה לך שהוא חילוני. העולם הזה, עולם דור תהפוכות, וזה הסתר פנים. חודש אדר כולו באתקסיה, כולו בהסתר פנים, ושנכנס אדר מרבים בשמחה, עכשיו אתה יכול להשיג השגות שלא היית יכול להשיג אותם עוד לפני. שהקליפות גוברות בסוף הגלות מאוד מאוד. ולכן כמה מצוות קלות שבן אדם עושה בהתגברות על הקליפה בדורות האלה שווה כמו כמה מצוות גדולות בדורם של התנאים. מה שהוא רוצה לומר זה שאתה סיימת מסכת תענית, מי יודע אם זה לא כמו כל השס של אביי ורבא כשהם סיימו. בתקופת אביי ורבא מה היה? דור קדושה, סנהדרין דף מ"ט מסכת סוטה, אויבי איש אנשי ביתו, בבית שלך היו האויבים שלך, לא ייתנו לך להתקדש. אז זה קשה, אז אתה כל הזמן רזיסטינג, כל הזמן סטרגלינג, כל הזמן מתאבק. וכשאתה מתאבק ובא בשעה כזאת לבית כנסת כאן ושומע אותי עכשיו מדבר דברי תורה, או שומע כל רב מדבר דברי תורה, כמה דברים היה לכם לעשות עכשיו בבית? כמה עיסוקים? כמה דברים? כמה יצר הרע בא אליכם? בוא תעזור לאשתך המסכנה, תעזור לה, זה גם מצווה, זה גם דאורייתא, מה יש? תעזור לאשתך עם הבית, כל היום עם הילדים, עד שאתה בא אתה בורח לבית כנסת, תברח לבית כנסת, תגיע לבית כנסת. אם אשתך הייתה יודעת מה זה שאתה יושב פה, מה זה עושה לה, כמה מחלות זה מוציא ממנה, היא הייתה שולחת אותך כל היום לבית כנסת. כמה פרנסה ושפע ובריאות והצלחה, אריכות ימים, זקנה מפלגת, לה. נשים שאננות, תפתחו דף י"ז עמוד א' מסכת ברכות, הגמרא אומרת שאישה זוכה בזה שהיא שולחת את הבת שלה לבית כנסת. אם אתה היית יודע איזה דברים גדולים קורים עכשיו בגלות, שעכשיו השכינה בשיא ההשפטות, עכשיו זה הזמן להיות בשמחה ולקחת את השכינה אליך לבית, כי עכשיו זה כפל מבצעים, עכשיו בקל אתה עושה נחת רוח להקדוש ברוך הוא. ראית בחורה ברחוב, וזה בדיוק מה שאתה אוהב, אותו צבע של זה, העקבים, החצאית, בדיוק,
בדיוק, יצר הרע ברוקר, נאמבר וואן יודע להביא לך בדיוק מה שאתה רוצה. ואתה מוריד את הראש, אשריך מגיע לך משיח. מגיע לך משיח, שברת את הטבע שלך. ועכשיו זה הזמן. עכשיו זה חודש אדר, עכשיו זה סוף הגלות, לכן זה נקרא אדר לשון מעודר. עכשיו אתה יכול להתאדר לפני הקדוש ברוך הוא. לא שווה שתהיה עבד שלו בגאולה. עוד מעט הגאולה, לא שווה. מה אתה, עבד של השם, כשאתה רואה אותות וניסים וגור ומקום נפל ובית המקדש נבנה, ועכשיו אתה, כן, הקדוש ברוך הוא. עכשיו אתה יודע שהוא המנצח, אז אתה רוצה ללכת עם המנצחים? עכשיו זה לא אדר. אדר זה עכשיו בגלות. לא בגאולה, בגאולה זה ניסן, לשון ניסים, כשהמצב של הרוחניות שלנו יהיה בקנטים, באדמה. אז מה עזרת לנו עובדנו למען חסדיך? הוא ייתן לך עלייה, ייתן לך הצלחה. רק בגלות אפשר לעשות לו נחת רוח. וזה הטעם למה חודש אדר דגים. למה דגים? אתה והקדוש ברוך הוא, שתי דגים. אתה תהיה איתי, אני מבטיח אני אהיה איתך. סוף הגלות, בסוף הגלות הקדוש ברוך הוא נמצא ביחד איתנו. יבואו הערב רב, יבואו האישה שלך, יבואו האמא שלך, יבואו הצעות שלך, יבואו יצר הרע, ישרפו אותך, אבל אם אתה תהיה איתי אתה לא תשרף. אתה לא תשרף כי אני אשמור עליך, אם אתה תהיה איתי, כולם ירצו לשרוף אותך, ויראה כאילו אתה עולה בלהבות, אבל לא מוקל. כי מי שאיתי גם כי ילך בגי צל מוות לא יראה, כי אתה עמדי. וזה בדיוק, למה מגיע לך משיח צדקנו? שברת את עצמך, ירדת למטה. ישרפו אותי, ישרפו, אבל אני עם הקדוש ברוך הוא. אבל איזה אחד, הרב, לא יכול יותר, עצר הרע, אני כבר משתגע, לא יכול. לא יכול, אני יוצא, אני רואה בחורות, אני לא יכול כבר, לא יכול, וכמה אני לומד תורה, וכמה זה יצר הרע. הוא אמר לי, כדאי מאוד שגיהנם יהיה מאוד מאוד קשה וגן עדן יהיה מאוד מאוד טוב, כי אם לא כבר היה עדיף ליפול. יורד למטה כמו הדגים, מוריד את הראש, הוא יכול להיות מעודר. בסוף הגלות הוא יכול להיות מעודר, עוד קדיש, עוד אמין. מה זה קדיש? מה זה אמין? מה זה שיעור תורה? מה זה מצוות זיכוי הרבים? מה זה צדקה? עוד עקיל, עוד שרשרת, עוד קצת צבע בפנים, עד שהוא נהיה מעודר. זה אלי ואלווהו. מה המתנה? להביא לך אותי יפה. אותי אני אוהב לך יפה. זה אליבן, והוא לא אומר שהאתרוג שלך צריך להיות יפה. אתה צריך להיות יפה. אומות העולם מתנאים בתכשיטים, בסומק, בקעקועים. אנחנו, מה הנוי שלנו? תרח להתנאות במצוות. תפארת בעליה. מה תפארתו של אדם? כשיצא מהגוף הזה והוא יפה, הוא יפה. זה אליבן והוא. וזה חודש אדר, להיות יפה לפני הקדוש ברוך הוא. מעודר. איך תהיה יפה? עוד קדיש במסירות נפש, ועוד שיעור תורה, ועוד צדקה, צדקה שכואבת בכיס, ושיעור תורה שאתה צריך למסור נפש להגיע אליו. וזה חודש אדר שהמזל שלו דגים הכל מתחת לטבע. פתח את העיניים, אתה תראה אותו בראשי תיבות בחיים שלך. בסופי תיבות, תראה איך הוא סגר לך את הפינה, תראה איך הוא מוצא לך אישה, תראה איך לאט לאט הוא סוגר לך את הכל, ואתה אפילו לא רואה את הקדוש ברוך הוא בתוך החיים שלך. כמה טוב הביא לך, כמה טוב עשה לך. למה במשיח לא בזכות כמה אנחנו טובים? בזכות כמה אנחנו לא רעים. מה שהם לא יכלו לתת, היום אתה יכול לתת. מראות נגעים בפלאפון, אתה יכול לחסום את זה ולתת אותו מתנה להקדוש ברוך הוא. לראות בחורה ברחוב שבאה ומשדרת אותך לדבר עבירה, אתה יכול לתת את זה מתנה להקדוש ברוך הוא. הוא משתבח בזה. יותר ממה שהוא משתבח מהטוב שעשו הראשונים, הוא משתבח מהלא רע שעושים האחרונים. רק אל תהיה, רק סור מירה, סור מירה. אז ברור שסור מירה זה קשה, אבל זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. בגין מה? איזה זכות יש לך שמגיע לך משיח? איזה זכות? רב יוסף מבין איזה זכות שלא עשינו רע. זה הזכות שלנו. זה הזכות שלנו. לא ראינו מראות נגעים, לא היינו טובים, לא היינו הרב עובדיה, לא היינו הרב גאון מבילנה, לא היינו רבנו ארי. אבל גם לא היינו מושחתים, לא ראינו בחורות פרוצות, ולא עשינו עבירות. ולא ביטלנו תורה מה שיכולנו, ולא דיברנו בבית כנסת, ולא ביזינו חכמים. לא היינו מושחתים, לא היינו צדיקים, אבל לא היינו מושחתים. לא היינו מושחתים. בגין זה מגיע לך משיח. אשריך, מזל טוב, מגיע לך משיח. על מה? רק אל תעשה רע. אל תעשה רע. תוריד את הראש שלך. דגים, אדר, תהיה מעודר, תקבל מתנות, תכשיטים מהקדוש ברוך הוא. איזה תכשיטים? עוד מדרגה רוחנית. עוד זיכוך, עוד יופי, עד שיראו על הפנים שלך קצת זיכוך, מזוכח כמו מלאך,
מואר, כולו מואר, נשמה שלו כולה מוארת בפנים. אין לו שום רובד, שום כיסוי, שום שכבה. כולו נשמה אחת בפנים שלו. למה? הוא לא רע. הוא לא רע. זכות מה מגיע לך משיח? לא עשיתי שום דבר רע. לא עשיתי שום דבר רע, ומה שעשיתי רע הלכתי ותיקנתי, ומי שפגעתי הלכתי ותיקנתי. על זה מגיע לך משיח, על זה מגיע לך עונה בבא. מה עשה יוסף? גמרת שס, ראי שס וברח. זה מה שהשם רוצה, תברח, תברח, תברח מהר לבית כנסת, תברח מהר לבית מדרש, תברח. עכשיו זה הזמן שלך לברוח, עכשיו זה הזמן שלך לקבל מתנות על הבריחה הזאת. לא על העמל בשס, אלא על העמל שלך לברוח מהרע. לא ביקשו שתעשה טוב מה שאתה לא מסוגל, אבל תברח מהרע. שהכל נופל ואין ממי להישען ואין עד אגב, אז אתה עבד השם ומחזיק והקדוש ברוך הוא. איך אמר רבי חיים מוולוז'ין? מה זה להיות דתי בדור האחרון? אדם הולך בתוך מנהרה של רכבת. קילומטר כבר בפנים, ופתאום הוא רואה פנס, מתקרב מולו, והרכבת מתקרבת, מה הוא עושה? הוא מתפונן אחורה בהם, יש לו קילומטר, איך הוא ישיג את הרכבת? היא תמות, תשחט אותו. מה יעשה? הרכבת מתקרבת, מתקרבת, לאן הוא יכול ללכת? אין לו שום מקום ללכת בצדדים. בלית ברירה ושארית הכוחות שלו, הוא קופץ על הפנות של המנהרה ועם הציפורניים הוא מחזיק. אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, עם הציפורניים הוא מחזיק את הקיר. ככה יהיה להיות דתי בדור האחרון, עם הציפורניים אתה תצטרך להחזיק. אשרי מי שיחזיק עם הציפורניים שלו ולא עזב את הקדוש ברוך הוא ועשה לו נחת וברח מהרע. כי הוא מעודר, כי הוא יפה. כי הקדוש ברוך הוא מכניס לטרקלין שלו רק יפים. יש סלקציה בגן עדן, לא כל אחד נכנס. רק מי שיפה. לא יופי עיניים כחולות שיער בלונדיני. מה זה יופי? נוי, אתה. התעדר, דאג להדר את עצמו. לכן מי שהוא חכם, ידע שעכשיו צריך להיות בשמחה. על מה השמחה? כשנכנס אדר, סוף הגלות. על מה השמחה? על מה השמחה? שעכשיו אני יכול להראות לקדוש ברוך הוא שאני עבד שלו. אבל אני נותן קרדיט לדור הזה ולאנשים הדתיים שבדור הזה. שהוא מקריב את הפלאפון שלו, שהוא מקריב את הבחורות, שהוא מקריב את המסיבות, שהוא מקריב את המאכלות הסביבים, שהוא מקריב את הטיולים, שהוא מקריב את את כל העניינים של העולם הזה. לכבוד הקדוש ברוך הוא ושם את זה על המזבח. כמה נשים מקריבות את הצניעות שלהם וזה קשה להם מאוד. כמה נשים מקריבות את השיער שלהם ושמות כיסוי ראש וזה קשה להם מאוד. מזל טוב, מגיע לך משיח. מגיע לך להיכנס לטרקלין של הקדוש ברוך הוא, רק היפים נכנסים, רק המשובחים, רק אלה שהחזיקו עם הציפורניים.